איזה כיף זה לצאת רק הבנים, בלי כל הבנות השבורות הטלוויזיות האלה. ומה עם הוושת? אני לא יכולה איתם. היי, מה קורה? וואי, איזה רזה. מה זה, פילאטיס? כן. וואי, הלוואי אליי. אני לא יכולה עם התחרות הזאת. שלום. טוב, תקשיב, אני יודע שתפול, אני לא יכולה עם כל הפנות האלה. מי מביא את הפנות האלה? היי, קדימה, קדימה, הופה. מלצרית? שלום חמודה. אני רוצה בבקשה סלט גדול, אבל בלי לימון, בלי בצל, בלי עגבניה, ועם רבע מלפפון. אז אני מבין שמאוד אוהבת סלט טבעוני. זה או סלט או שוארמה בדבוש. הסלט שלך. וואי, איזה סלט מפנק, אלוהים. אני לומד בשערי משפט. מה שבטוח, אני לא רע. איזה מכבי, תגידי לי, הייתי כל כך עצוב שהם סגרו את נס ציונה, זה ממש מקום חדש ומודרני. היית טייס אבל, נכון? לא. אוי אוי, איזה כיף להיות איתך אחרי יום שלם בעבודה שאני לא יכולה לגעת לך. מה, חיכיתי לזה כל היום. כמה כבר אפשר לחכות? אוי אוי. כשהתקנתי את כל המצלמות האלה במשרד שלך, לא יכולתי לחכות כבר. סוגי עליי, נועה. נועה, רוצה יין? I'm a knock on our door. Come knock on our door. We've been waiting for you. We've been waiting for you. Where the kisses are. אוי וואיצ'וק, איזה כיף להיות איתך במיטה לבד. אוי, כל כך שמח שדגי הלך לישון סוף סוף. רוצים יין? I'm a knock on our door. Come knock on our door. מה? סורי דגי, אנחנו מתחתנים. צריך למצוא דירה חדשה. יין? יאללה, מה זה המוזיקה העצובה הזאת? יאללה חברים, יש מסיבה! אין לנו זמן שחור לבן, שנה את הגישה היא אומרת נצא למרדף, מקצוע מטורף, רואה את החיים קצת אחרת. עזוב חתימה, שימה לבנה, חבל לה על הסרסף. עם כל הכבוד, יש לה כבוד, היא רק רוצה לרקוד. תזכיר לי איפה אתה לומד? קריאת אונו. אתה גבר. כן, אתה צודק. הרפלקס. אוי נועה. אוי נועה. כן, תפנה את זה. תפנה את זה. אוי נועה, אוי אוי נועה. מה זה קשור? מה זה שלא תזיין על העולם? אני לא קשור. יאללה, נו. זה לא חוזר היוני, תן לה כבוד, היא פיצחה את הכל, היא רק רוצה לרקוד.